האורות האלה בשמיים הם לא אבמים, הם גם לא חוצנים שנחתו, אבל למה אני אעלה אתכם? תכף אני אראה לכם בדיוק במה מדובר ומה המקור שלהם. אנחנו ניגש ישר לשם. תאורת הלדים של האריו 4 שמקרינה על התקרה. כאן אנחנו רואים את האריו 4 בעבודה. היא זורקת עשרות אלפי בויות קטנות אל תוך חלל האקווריום. הפעולה שלה היא 10 דקות כל שעה עגולה בשעות הערב. כרגע נלך לצד, נראה את החלק האחורי של הטרסה ואת הגינה האחורית של האקווריום, זאת שמאחורי הטרסה. את הצמחייה ששתולה ברווח שבין הטרסה לדופן השמאלית, ונגיע כעת אל צד שמאל של האקווריום ונוכל לראות את מופע הבועות של האריו 4 בחלל האקווריום. כרגע אנחנו תכף נחבא את האריו 4 ונמשיך בסיור שלנו. אריו 4 קבה. ההפעלה והכיבוי היא באמצעות voice activated, ואנחנו תכף נדבר על הטכנולוגיה בהמשך. אריו 4 יושבת כאן בקצה השמאלי של הטרסיה על מצע של בזלת פירית. מעל בית האריו יש לנו שרח הודי. הנה הטרסה. כאן יש לנו סגיטריה סובולטה שצומחת מאוד יפה. לידה יש לנו איגרופיליה לונגיפוליה שמתפתחת יפה. יש לנו פה שני עצי סטינגרי שצומחים די יפה. מאחורי יש לנו את שני המקלות פלסטיק, אלה הנבטה של עצי סטינגרי נוספים. הנה בריכת השחייה שבמרכז הטרסה, עומקה כ-4 סנטימטר, ומתברר שהדגים מאוד אוהבים לשחות שם. בריכת השחייה מובילה אל עמת מים וישר אל תוך בריכת האינטימיות הקטנה שעומקה גם כ-4 סנטימטר, מקום שמתברר שדגים אוהבים להזדבק בו בלילות. בחלק האחורי של הטרסה אנחנו יכולים לראות, ופה אני פונה לחבר'ה מההייטק, שימו לב, גם אנחנו למדנו את נושא הדישון טוב בלואו-טק, אז יש לנו מקרו, מיקרו ודישון שימקו. דישון השימקו כמובן עוזר לקוורץ השחור לטפס יפה מאוד על המנגרובים. זאת עם המנגרוב, ויש לה כמובן בייבי מנגרוב, גם עליו הקוורץ השחור מטפס באמצעות דישון השימקו. 30 PPM אנחנו שמים מהשימקו כמובן. בואו נגיע למרכז האקווריום. אגב, הנה פה אנחנו רואים טייגר אחד שלא הוקלם כהלכה. נגיע למרכז האקווריום, ברקע אנחנו רואים בקופות מוניירי, והצמח הגבוה שאתם רואים אותו הוא בעצם איגרופיליה פוליסמרה סנסט שלאחרונה תפס תאוצה. אנחנו מגיעים אל הנה כולי נחמד. אנחנו מגיעים כרגע אל קופסת קריפטו פצ'י, היא מלאה במיקרוסורום, ומשם אנחנו מגיעים אל עמודי הקרינום. פה יש לנו גם צמח שתפס גובה יפה, איגרופיליה פוליסמרה. לידו יש לנו קריפטו ונדיטי שתפס גובה נהדר, שימו לב, משהו כמו 20 סנטימטר. הנה כל אזור העמודים. במרכז אנחנו רואים את כדור הקוטביות שמארח אנובי אפטיט,
לאחרונה צמח לעלה חדש. מתחת לכדור הקוטביות יש לנו בזלת פירית, פשוט חלק מצורת הנוף. וכל האזור של כדור הקוטביות מארח את הנאונים והקרדינלים, הם מצאו שם בית. פה אנחנו יכולים לראות בעמוד קריפטו קורין אפון גיטיפוליה, גם בעמוד שכאן. בעמוד האחורי אנחנו רואים שרח הודי, ופה בעמוד האחורי קריפטו ונדיטי. עכשיו לגבי האפון גיטיפוליה הזאת, מה שיפה שבסייקל של חודשיים היא מצמיחה עלים גדולים מאוד, ואחרי חודשיים אחד מהם נובלו, ותחתיו צומחים כל הזמן עלים חדשים. כרגע אנחנו נלך לפאה הימנית של האקווריום, ואנחנו נראה לכם את כל האירוע דרך הפאה הימנית. בצד האחורי של עמודי הקרינום יש גם עוד איזה קריפטו ונדיטי שתפס תאוצה וגובה רב, ובחלק שכאן אנחנו רואים גם קריפטו ונדיטי שלא תפסו כזאת תאוצה, אבל הם מחזיקים מעמד יפה. הנה אותו צינקלוס נחמד, והנה קוליליץ' נחמד. אוקיי, מפה אנחנו בעצם מגיעים אל החלק העליון של האקווריום. בואו נתאפס. כאן אנחנו רואים את פס תאורת הלדים, Urban Natural Grow. מדובר על פס ברוחב של כ-3 סנטימטר, מה שמשאיר לנו שטח פנים מאוד גדול על מנת לטפל טיפול שוטף באקווריום, צריכת חשמל נמוכה. ויתרון נוסף מאוד גדול כמובן הוא היעדר עצות. זאת כמובן בגלל אורכי הגל, תמיל אורכי הגל. זאת המדשנת הפרימיטיבית שלנו, מזרק 60 מיליליטר. בואו קצת נסתכל מלמעלה כעת. נטייל מלמעלה, נראה את צורת הנוף שלנו. פה יש לנו תרמומטר אחד ידני. וכמובן יש עוד תרמומטר דיגיטלי כאן, בקר טמפרטורה הכוונה. נחזור למרכז ותכף אנחנו נדליק, אנחנו נתרחק טיפה אחורה כעת. נראה את כל הנוף. תאורה אחורית הדלק. אוקיי, עשינו אקטיביזציה וכרגע הדלקנו את התאורה האחורית. תאורת הלדים האחורית אין לה שום ערך מבחינת הצמחייה, היא פשוט נועדה לתת אפקט תאורה לאקווריום עצמו. לפעמים מדליקים אותה, לפעמים לא מדליקים אותה. בדרך כלל היא נדלקת מ-10 בבוקר עד הערב, ואז נותנת לנו אור בתוך האקווריום עד שהתאורה הראשית נדלקת. היא מוסיפה אור. כעת אפשר להתרשם קצת ממה שקורה פה דרך אותה תאורה. תכף אנחנו
נכבה אותה. טוב, אנחנו תכף מכבים את התאורה האחורית. תנו לי להתרחק שנייה ואז אני אראה לכם תאורה אחורית קבה. אוקיי, הנה חזרנו לתאורת הלדים הראשית, אקטיביזציה קולית ו-RU4 הדלק. שימו לב, פה רק רציתי להראות לכם את הגאדג'ט שקניתי מ-eBay. זו פשוט אנטנה שעושה אקטיביזציה לקולות ובאמצעותה ניתן לחבות ולהדליק את המכשירים. היי, אני צוחק, עבדתי עליכם. יש לי שם את הבת שלי למטה שהיא מתפעלת את כל החשמליות. בואו נחזור לבית האריו, ופה רק אני אספר לכם שבצידו הפנימי יש לנו ג'אבה מוס כדי לתת לנו טיפה ירוק בעיניים. אני מקווה שאתם מצליחים לראות, אבל מה שחשוב ויפה לומר שהתקרה של בית האריו היא כמובן שקופה, קונברטבול. ותשאלו למה? מהטעם המאוד פשוט, הדגים שנכנסים לשם פשוט מאוד אוהבים לצפות על הכתם הכחול שבתקרה ולהירדם. לילה טוב לכם ותודה רבה על הצפייה.